בפרקים הקודמים של היפה והחנון. לפני מספר שבועות הגיעו 11 חנונים ו11 יפהפיות לווילה של היפה והחנון. אחד אחרי השני הודחו הזוגות שהפסידו בחדר הניפוי. ביי. ונותרו בווילה 3 זוגות בלבד. אדי ומשי. מת עליי. גם אני. מייקל ושירלי. קצת שירלי. ודלית ושחר. אני אוהב אותך. אני רוצה שתהיי מאושרת. לאחר שסיימו את כל המשימות שלהם, קיבלו 3 הזוגות הודעה מפתיעה. אני רוצה להזמין לכאן כמה אנשים שאני חושב שאתם אולי מכירים. אני שומע עקבים. מה הם עושים פה? מה, הם חוזרים? אני לא מאמינה, אני כולי צמרמורת. לא, אני לא יכולה להתמודד בזה. מלחמת עולם שלישי. בימים הקרובים אתם עומדים להתמודד עם 2 משימות. בתום המשימות, זוג אחד מהזוגות שנופו ישוב לווילה ויתמודד מול 3 הזוגות האחרים על מקום בשלישיית הגמר. לא רוצה, אחרי כל מה שעברנו, עוד זוג יחזור לווילה. למה? זה לא פייר. פתאום לפגוש את כל החברים, שלא פגשתי אותם בין חודש לחודשיים. אתה מבין? אני רוצה לנצור כאילו ל4 הגדולים, לפיינל 4. שלום, נמרוד! מה שלומך? בסדר, נראה לי שחר נראה חבל על הזמן. ראית? אני חולה עליו. כן? הרגשתי כאילו זאת החתונה שלי וכולם באו לפרגן לי על החתן. תודה שבאתם, תודה. אני ואולג יצאנו לברים, מסיבות, מועדונים. קצת עניין, לא להתעקע בבית כל היום. יצאתי לדייט. יפה. היה לי קשה, אבל הייתי מה זה פתוח, כאילו זרמתי. אני חושב על השחר שראיתי כאילו בהתחלה. שחר שהוא לוזר ולא מאמין בעצמו, הופתעתי לראות את שחר ככה, כי הוא פשוט כן אופטימי, הוא כן מאמין בעצמו. מייקל הזה ממש חתיך, כל הבנות ממש נדבקו אליו. אפשר לקרוא לזה גם הידרטציה של בנות, שזה כמו מולקולה איונית נכנסת למים נגיד, ממס פולרי כלשהו, הוא מפרק אותה ליון חיובי ויון שלילי. ואז כל אחד מהיונים האלה נעטף במולקולות של הממס. כלומר, מייקל הוא נטרן. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו זוגות חזקים, ושאנחנו יום היינו ביחד, שיש לנו חור עצום. ושעברנו את השינוי הכי גדול פה. אתם מבינים כאילו? כל הרמת כוסית והחיבוקים והנשיקות, הכל כל כך צבוע. הם לא באמת כל כך שמחו לראות אותנו כמו שהם עשו מזה קרנבל. תהיה לו בהצלחה, אמן. להיפתח, להתחבר, לא לפחד לגעת, 2 עולמות, כל העולם, מה שאתה יודע, מה שאת יודעת, בוא נלך על זה, ולא משנה, מה יגידו כולם, להיפתח, להתחבר, לא לפחד לגעת, 2 עולמות, כל העולם, מה שאתה יודע, מה שאת יודעת, בוא נלך על זה, ולא משנה, מה יגידו כולם. הם לא קשורים. שיר, זה עושה לי רע לי להסתכל פנימה, אני פתאום כאילו... מה הם עושים פה? כן. היה כל כך שקט, היה כל כך שקט והיה כל כך אינטימי כזה. היינו כבר שלישייה. נגעתי בגמר, כאילו, אני הרגשתי את הגמר. ופתאום כאילו, מגיעים כל הזוגות שכבר לא היו בווילה. למה הם באו בכלל? מישהו הזמין אותם?
באמת, כשאני רואה ככה זוגות, באמת, הם לא קשורים. אין מה להשוות את הזוגיות שלי ושל עדי לעומת זוגיות אחרת, כאילו שאנשים שהיו פה פחות זמן. ברור. וזה כאילו לא, סוג של לא פייר. אני לא יודעת, אתם לא קשורים אחד לשני. הם לא קשורים אחד לשני. אני עם ראובן, יש לי שיחות עמוקות איתו. אני מכירה אותו, והוא כאילו, כל כך הייתי חיה איתו. אני וראובן מבינים דרך העיניים. כאילו, אני מכירה אותו שנים. יש לנו דיבורים. תגידו, אהבת את המייקאבר של הבנים? כי לפי דעתי, למשל, הלבוש של אדי נראה יותר מדי צפונבוני כזה, יותר מדי מטרוסקסואל או טיפה הומואי. מי אתם חושבים שעשה את השינוי הכי גדול, החיצונית? וואי, שחר. שחר חתיך. שחר נדיר. אמא, אני בעצם שזה מה שיצא ממנו. כאילו, באמת הוא הורס, הוא נדיר. הלוואי אני איתה בחור כזה, הלוואי לי קצת שקט נפשי. נכון ששחר נראה נדיר, אבל אני לא הייתי יוצאת עם אחד כמו שחר. אני אוהבת ארסים, אני אעשה. ויקטור, אכלת קצת על שראית אותם את האמת. השינוי החיצוני הזה, כאילו, נותן להם את הביטחון לעצמי, כן. ואני כזה נשאר כמו שאני, אז זה פחות כאילו... פחות נותן לי, לא יודע... הייתי רוצה להיות כמוהם. אחרי שאני ראיתי כאילו את כולם, איך שהם השתנו ואני לא, אז... אני מקנא בהם. אני מאוד רציתי לעבור את המייקאובר. למרות שאני יודע שהייתי עובד שעבר וזה כואב, עם הסוודר שיש לי. המייקאובר של הבנים כל כך כאילו הדהים אותי כמה נראים שונה. אולג יעשו אותו יפה, יבגני גם. הוא נראה כזה סלקטור רוסי כזה, נכון? כן. מהכביסי. אולג נראה כמו המאפיונר שסופר את הכסף, יבגני נראה כמו זה ששובר להם את פיקות הברכיים. מה זאת אומרת שובר להם את פיקות הברכיים? מה זה פיקת ברכיים? נו, את יודעת. פיקות הברכיים, הדבר הזה ששוברים אותו כשצריך לגבות כסף. עושים דבר כזה בכלל בארץ? בתור נתניאתית, הייתי מצפה ש... מה, אתה רציני? לשבור ברכיים זה לא נשמע כל כך אסון, כאילו, מבחינת פשע נתניה הרבה יותר רמה. דרך אגב, הפסקת עם הבעות פנים. לא הפסקתי עם הבעות פנים, הנה, תביטי, כאן יש אחת. לא. פה, על הפנים שלי. כן, זאת הבעת פנים רגילה, אבל עם כל הרמת גבות. מה, זה לא הבעת פנים רגילה, זה חיוך, זה הבעת פנים מאוד לא רגילה. בבית דדי היה חסר לי מאוד. זה ממש הרגשה טובה לחזור ולהיות איתו שוב בחדר. התגעגעתי אליו ממש. בואי, חדש מסורת מימי עבר. מה, אתה רציני? כן. אבל זה כואב לי. את יודעת מה סיוון אמרה לי? מה סיוון אמרה לך? סיוון אמרה לי, הייתי יוצאת איתך אם הייתי רואה אותך בזה. אתה נראה טוב. אתה מתלהב? ברור, מה? תנקי. האמת היא נראית טוב, חבל על הזמן. אין לי מושג מה היא רואה בי, אבל האמת זה בדיוק מה שאני צריך. אני לא קולטת שאני פה עוד פעם, כאילו... אימא'לה, אני כבר לא קולטת איפה אני נמצאת. אני גם כזה, זה כאילו... מה זה קצר היה הביתה? כן, הביקור שלי בבית היה ממש קצר, כאילו, לא הספקתי כמעט כלום, אבל לא נורא. בכלא הייתי. אנחנו הלכנו בדיוק בכזה, ברגע לפני, ובוא נחזיר לעצמי את ההזדמנות הזאת, שכן נהיה שם לפחות בסוף. אני מאוד מאמינה ביכולת שלנו, אני מאוד מאמינה, ואני חושבת שזה הכי טבעי והכי נורמלי והכי הגיוני, אנחנו אלה שנחזור, כאילו, אין פה שום אפשרות אחרת. אנחנו צוות טוב ביחד, אנחנו מסוגלים להרבה. אתה עם החוכמה, אני עם היופי, סתם. בוקר טוב, בנות. בוקר טוב. בוקר טוב, בנים. בוקר טוב. יש לי תחושה קלה של דז'ה וו, גם לכם? כן. בעצם לא. מה? לא הבנתי. דלית, משי, איך היה לראות את כל הזוגות שעזבו אתכם? דלית, אני רואה שאת עדיין בהלם. היה לי כיף לפגוש אתכם, באמת. היה זה בעבר. מה שניפתה אותי, אמא שתמיד אומרת לי לא לשמור טינה. אין מה לעשות, זאת לא אני. אני תמיד אומרת, לכל שבת יש מוצאי שבת. תמיד, המשפט הזה נשאר איתי לנצח.
חד וחלילה, אני לא מאיימת או משהו כזה, אבל ככה זה. אם אני לא אני אחזיר, הבורא עולם יחזיר. טוב, אתם בטח סקרנים לדעת מה אתם צריכים לעשות כדי לחזור לווילה. ברור. לא. זוכרים את השעשועון הקלאסי, תן קו? אני לא מבינה, מה זה תן קו? למי יש קו? ואם יש לו קו, אז למה שהוא ירצה לתת אותו למישהו אחר? מי שינחה את השעשועון הוא אדם שכולכם מכירים, והוא מכיר טוב טוב את השפה העברית. קבלו את אסף אשטר. מה שלומך? אני זוכרת אותו של הקורבניסטור. הוא כזה עושה... אסף, מה מצפה לנו היום? מצפה באמת שעשועון מאתגר של העברת מושגים, הבנים לבנות, הבנות לבנים, זה לזו, זו לזה, חלק במילים, חלק בציורים. נראה אתכם. מה זה השמות, כאילו... באמת שלא הבנתי איך משחקים את המשחק הזה. תן קו זה מאוד כמו שריידס. חברים שלי ואני לפעמים אוהבים להיפגש לשחק אקסטרים שריידס, שזה כמו שריידס רגיל, רק שאנחנו מנסים להעביר אחד לשני בפנטומימה מושגים שלחלוטין בלתי אפשרי להביע אותם, כמו היתוך קר או מטריאליזם דיאלקטי או דדאיזם. המשימה תבדוק אם גם הזמן שחלף לא פגע בכוח הזוגי וביכולת שלהם לשתף פעולה כדי להתקדם ביחד במשחק. 5 הזוגות שהצליחו לנחש 2 תשובות נכונות בזמן הקצר ביותר, ימשיכו למשימה הבאה והתמודדו על חצי הגמר של היפה והחנון. תודה רבה, ערב טוב ושלום לכולכם, לכולכן, גם לכם הצופים בבית. ברוכים הבאים לשעשועון, תן קו! חוקי המשחק הם פשוטים מאוד. המטרה של כל זוג לגלות 2 ביטויים בזמן הקצר ביותר. הזוג הראשון שאני מזמין לכאן להתחרות, אנחנו כבר מתחילים, הם שמעון ונטלי. בבקשה. הגברת מתכבדת לשבת על הכיסא, האדון מתבקש להתקרב אליי. בסיבוב הראשון אני מראה לך מושג. אתה צריך להעביר לגברת את המושג בציורים בלבד. האם זה ברור? אתם הזוג הראשון? אני מאחל לכם בהצלחה רבה. משימת אקסטרה קשה בשבילנו, כזוג, כי אני גם לא צייר מהולל וגם היא לא... לעיניך בלבד, צא לדרך, זה המושג שלך. הנה החיוך כבר מראה שזה מושג נחמד. שחור דינית, זה יחסית קל, כאילו... זה לא שזה איזה מונח בכימיה, לא יודע, איזה משהו במחשבים, זיכרון רם. הזמן מתחיל לרוץ. אכן, זה מושגים שקשורים איכשהו לעולם היפות. לפי מבטך אני רואה שמחרסם בך השמה. מה אמרת? מה? נעל אבוק חדל בוק תקבל שידוק. צר שחור. קרוב. צבע שחור. קרוב. ילדה שחורה. קרוב. אתיופית. 15 שניות בלבד. חולצה שחורה. ככה ראיתי את החזרה מתרחקת ומתרחקת ומתרחקת. איך קוראים לזה? אכן, זו השאלה, איך קוראים לזה? זה העיקרון. מהו הביטוי? 4 שניות, 3 שניות. 2. עבר הזמן, חבל. התשובה היא שחורדינית. זה המושג. וואלה, יופי. היית כותב שיר, היית כותב סיגל, אולי הייתי מבינה משהו. ואנחנו עם הזוג השני שלנו, הודיה ואולג. שים לב לביטוי הבא. זה ביטוי, נאמר, בין כאילו מילה אחת. אני סבור שדווקא הודיה יודעת מה זה DNA. פשוט לא יודעת איך זה נראה פחות או יותר באופן גרפולוגי סיסטמטי. מה זה? קשור לעולם החי, זה רמז גדול. אולג צייר, מה זה גרוע? כאילו, ממש, אחד הגרועים. הוא מצייר לי כל מיני דברים הזויים. זה היה נראה לי כמו שלוקלוקים כאלה, כאילו... אולג, מה זה? הוא יודע מה הוא מצייר. 5 שניות. מה זה חיפושית? מה זה? 4. כפתור! 3. 2. כפתור והתורה. מה? DNA. DNA? מה זה? מאיפה אני יודעת מה זה DNA? בקושי אני יודעת ABC. סיוון וויקטור, ביטוי בין 2 מילים. ספר, עיתון, ספר? ממש רציתי להצליח בזה. עד שהגעתי לפה מבאר שבע, מה, אפשר לחזור. מה זה? ספר נחש? לא. נחש ספרותי? עולת ספרים? עולת ספרים, כבר רציתי לומר לך
הנה עברנו למושג הבא שהוא ביטוי. ביטוי, אגב, בין 4 מילים. כלב? לא. שועל? חתול? מה זה? זה סוג של חיה. 4. סוס, בחווה, סוס, לא יודעת, סוס. 1, נגמר הזמן. אביר על סוס לבן. זה המשפטים של הפייסבוק שלה, מחפשת אביר על סוס, אבל לא ידעתי שיש משפט כזה בכאילו. יותר מתאים לי אביר על מכונית ספורט שחורה, מאשר אביר על סוס לבן. מה אני אעשה עם סוס? קבלו את הזוג הבא, דניאל ודנית. 2 מילים. זו המילה הראשונה. מסכה. מסכה מה? מסכת יופי, מסכת איפור, מסכת פילינג, מסכת שיער. אני לא מאמין שאתה נותן נוסחה. מסכת כימיה, מסכת חשבון. מסכה? נגמר הזמן, אני חייב לדעת מה זה SIO, זה חול? זה החול, ידעתי. מים ועוד חול שווה מסכת בוץ. איפה אני יודעת כימיה? לכן זה הפתרון הכי הגיוני והיחיד שהצלחתי לחשוב עליו איך להציג בוץ. פשוט חול ומים. ג'ולי ודדי. כרוב. לא הכל ירקות. קישואים. לא הכל ירקות. אני לא יודעת. פה. פה, יפה. המילה השנייה, איזה ציור, וואו, בוא'נה. פה, אהבה. לב. לב. הנה, ביטוי עברי, פה, לב. 1 פה 1 לב? הצלחתי להעביר את להגיד 1 פה 1 לב. אבל איך בדיוק אתה מצייר את המילה פה? איך קוראים לזה? בית השימוש? לא, רגע, מה אני מדבר? את מכירה ביטוי ש... אני לא יודעת, אני לא מכירה ביטויים. לא נורא, תסתכלי עליו. מה לי ולביטויים? אני מכירה רק פתגמים כמו... בנים כמו שירותים, או שהם מסריחים או שהם תפוסים. זה אני מכירה. הביטוי הוא 1 בפה ו1 בלב. מי אומר את הדבר הזה? מה זה אומר בכלל? זה יכול להיות גם מישהי שבוגדת, שיש לה 1 בלב שהיא אוהבת, אבל 1 בפה שהיא מתנשקת איתו. יבגני וסיגל, זה המושג שלך? בבקשה. 2 מילים. בוא נגיד ככה, אני לא חושב שכל כך אפשר לצייר נשיקה צרפתית. במיוחד, כאילו, כשאתה לא הכי חווית את זה בעצמך. מפת ארץ ישראל. מפת ארץ ישראל. אחרי החלוקה. פרצוף, פה, פנים. כן, את הבנת מה הוא מצייר? מה הביטוי? ביטוי בין 2 מילים. אל תבלים פני חברך. עבר הזמן. כמעט, הוא ניסה לצייר נשיקה צרפתית. זה היה קרוב. מי מצייר נשיקה צרפתית בלי לשון? זה הקטע. אתה, ראובן, מצייר לשיר 2 מילים. ציירתי אינטרפרטציה שלי לציור הרגיל של אטום, שממש לא נראה כמו אטום. כי אטום לא נראה כמו אטום. ענבים? אוקיי. פירות. כן, ידעתי שתגיד ענבים. מולקולה. משהו בתוך. 2, 1. זה זרע. גרעין האטום. זה הביטוי. אני יודעת מה זה. גרעין, שאותם, אטום. עכשיו, בכדור הארץ יש שחורים. ובלי האטום, אי אפשר להסתום את כדור הארץ. נמרוד ומוריה. הוא מנסה לצייר משהו, קריירה בציור, אם תכננת, שכח מזה. תן. הוא ניסה לצייר ניידת משטרה. הביטוי הוא בכלל משטרת אופנה. אליאב ומאי. אין לי מושג מהציורים שלך מה אתה מצייר שם. נגמר הזמן, חבל. חברים, סיבוב הבנים נגמר, עכשיו נעבור אל הבנות. הפעם את מעבירה לא ללא ציורים, אלא בהסברים בלבד. סיגל, עביר ליבגני. תקשיב, זוכר תומי קנדר? אז מה שמו לי? חדשקון? יש חדשקון ויש... שומה? לא. נגיד אני נופלת פצע. אוקיי. מה עושים בתיכון? מה עושים בתיכון? איזה... מה אני עשיתי בתיכון? לא הרבה. מה, לומדים? כן, אבל המבחן הסופי. 4, 3, 2... יצא בגרות. יפה מאוד, הוא ברגע האחרון הצלחת. זה זמר, הוא שר מזרחית. איך קוראים לאבא שלי? קובי.
איזה זמר קובי פרץ? תשובה נכונה. יבגני הוא בן אדם חכם רצח, אבל זה לא רק קשור, זה קשור גם אליי, כי נתתי הסברים קצת עתיים, כאילו. מילה אחת. קבל. תראה לי עוד פעם. קבלי. נראה לי שאסף השטח חשב שאני לא יודעת מה זה אבולוציה. כנראה שהוא טעה, כי אני כן יודעת מה זה אבולוציה. גם אני הייתי בבית ספר. מי קטן? עד גדול? נו, אנחנו מאיפה באנו? יש לזה תורה. מסבירה יפה. יש לזה תורה. היו נהדרות. ככה. זה של קופים, תמיד מראים תמונה של קופים, שהם נהיים... אבולוציה? תחילה זלזלתי במוריה, אבל זה היה אחד ההופעות הכי מדהימות שראיתי של מוריה. את ממש טובה, את מצוינת. קבל. חכה, אני כל כך חידת איתך. אני רואה. תגידו לו קבל, כי אחרת הוא לא. שתי ילדים בגן, מה הם עושים? יפה. ביחיד? יפה. עכשיו שאתה עולה למיטה וזה, מתחרמן עם בחורה, מה אתה עושה איתה? משחק מקדים. עניין הבנת הסקס, אני לא מבין, אני בור בעם הארץ, עד שאלו אותי בעניין סקס. יש לי חבר שמכיר, תשאלו אותו. שתי מילים. מה יש לי פה בשיער? פה? החום, השחור. מה זה, איך זה נקרא? פנים? מה זה זה? פה, מה זה שחורים מתחת? שביל! מאיפה אני יודע? מאיפה אתה יודע? כשאני הולכת להוציא שתיל, מה אני מוציאה? מאיפה אני מוציאה אותו? מהאדמה. הגיבות או מאיפה? מה יש לו מלמטה? 5 שניות. שרשרתי אותו לגמרי, מהשורש! יפה! שכחתי מה מילה שיר! צביעת שורש, כל הכבוד, אבל הביטוי הוא שורש ריבועי. אמא, אתה לא מבין מה זה כמה שיער? חשבתי על זה, שכאילו... אני צריכה לעשות שורשים, אז חשבתי, אבל אם כבר אני עושה לעשות בלונד יותר בהיר, או בלונד יותר ניסיתי לדמיין את עצמי בשתי המצבים. זה דילמה רצינית, בלונד בהיר או בלונד זה חתיכת דילמה. זה הביטוי. אוקיי, זה מה שאתה אוהב לשחק בו, אבל לא בחשמל. אתה אוהב לשחק בו הרבה. מה השיחוקים? רגע, אני לא מבין. מה השיחוקים? תתבגרו, אוהב לשחק בו. נו, אתה אוהב לשחק בו, את הכל הזה. לא משנה, אני לא הבנתי את הצחוקים. אתה לוקח אותו איתך. שאתה לוקח אותו איתך. עכשיו שאתה לוקח אותו איתך. איך הוא נקרא? מחשב נייד? יופי. יפה מאוד, תודה רבה. ולביטוי הבא. אוקיי, זה משהו שאתה הולך. אתה הולך. מסלול, שביל. שביל? שביל החלב. כאילו, שוקולד עשוי מחלב. נס קפה, שוקו, עוגות, עוגיות, פרה. היא מביאה את החלב. אבל שביל, לא הבנתי כאילו. אוקיי, ואתה שותה את זה עם נס. שביל חלב, יפה מאוד, תשובה נכונה. אני עכשיו... רצה. אני 1, 2, 3, 4, 5, 6. זה סופרת רצה. אני כמה שאני נראית אחת שסופרת קלוריות. בחיים שלי לא עשיתי דיאטה. נולדתי 60, 90, 60. ככה אומרים? אני רוצה לעשות דיאטה, מה אני עושה בשביל לעשות דיאטה? מספר... אבל מה אני עושה? אני אוכלת, אני מסתכלת על ה... סופרת קלוריות. יפה מאוד, ספירת קלוריות. זו התשובה. וואי, אני לא מכירה אותו בכלל. מי זה ביל גייטס? מי זה ביל גייטס? לעזאזל, בכלל לא שמעתי את השם הזה. מי זה זאת עם הקוקיות, עם ה... בילבי? אז חלקת בילבי. ביל קלינטון? ביל קלינטון, ביל קוסבי. לא. ביל, אתה מכיר אותה, אני לא מכירה. מי? יפה. תשובה נכונה ברגע האחרון. קצת מפתיע שאנחנו טוב במשימה, אבל... in your face. זה הביטוי שלך. ויקטור, מה קורה שעושים ככה והכל פה עומד? עם בלון, שאני עושה ככה והכל עומד. איך קוראים לזה? ממש נלחצתי, כי לא ידעתי מה היא רוצה ממני. אז זה מפחיד, כי כשהיא כועסת וצועקת, היא מתחילה להתפרע. אז מה אני מקבלת כאילו מתנה? איך אני מקבלת? ועוד אנחנו היינו בחדר שהוא מעל בריכה, אז בעיה, אני לא יודע לשחות. על מה טלוויזיה ורדיו עובדים? חשמל. יפה, ומה קורה שאני עושה ככה? איזה חשמל נהיה לי? חשמל סטטי. חשמל סטטי, מצוין, תשובה נכונה. מזל שעניתי נכון. אחרת פשוט... לא יודע. זה הביטוי הבא, ביטוי בין שתי מילים. כשאתה בחדר כושר, מה אתה... רץ. לא, אבל נכון, קשה לך. מכשירים, כן, מזיע, קשה. מתנשף. אוקיי, כשאתה לעלייה עם האוטו, אז מה אתה עושה בגז אתה? אני לוחץ, לחץ. לוחץ, וזה נקרא? בדרך כלל כשאתה באוטו, אז יש לך להאיץ,
אז אמרתי לו, התחלתי להסביר לו וזה, ואז שכחתי בכלל שאין לו רישיון. נגמר הזמן. חבר לשעבר, באנגלית. אקס? אקספוננציאלי. אין בחורה בעולם הזה שאין לה אקס מיתולוגי שעשה לה איזה סרט מתישהו. גם לי היה את אביגדור, היום אין לי. אביגדור הוא... מניאק. לא! אין גברים נורמליים בחוץ. אין. יש ביטוי כזה, אקס? אקס? מיתולוגי. כן, כן, יופי! תשובה נכונה. הפעם מילה אחת. הדבר שהכי נכנסים בו באינטרנט הכי הרבה, צ'אטים. פורנוגרפיה. לא! פייסבוק, דדי. דדי, בוא נדבר על הרגלי הגלישה שלך. זה היה כאילו פליטת פה ממש ספונטנית. כאילו כנראה הוא כל היום מתעסק בפורנו, הבן אדם. צ'אטים בפורנו? איזה צ'אטים יש בפורנו? את לא רוצה לדבר. בפורנו שלו יש צ'אטים גם. מה את רוצה? אתה גם זה? טוב, סליחה. מה זה שאני אגיד לך פה? לא, אני לא. אני מסתכל רק בוויקיפדיה. ראינו את כל הזוגות, אנחנו נחשב את התוצאות ונחזור עליכם עם התוצאות. טוב, בנות, בנים, איך היה? וואלה, היה. קשה. טוב, הבנים והבנות קצת במתח, אתה יודע, הם רוצים לדעת מי עובר למשימה הבאה. אכן כן. אתה רוצה לבשר להם מי הם 5 הזוגות? אני מעוניין לבשר להם מי הם 5 הזוגות שענו על 2 תשובות נכונות בזמן הקצר ביותר. ובכן, זוג אחד שחוזר למשחק הם דניאל ודנית, דנית ודניאל. וואו! בואו אלינו בבקשה. דנית ודניאל חוזרים למשחק ברבק. ובכן, הזוג השני הוא סיוון וויקטור. חבר'ה, חזרתי. אני באתי לעשות פה בית ספר. הזוג הבא, שמצטרף אל 2 הזוגות האלה, ראובן ושיר. שיר וראובן. אני וראובן הולכים לכסתח אותה. ראובן ושיר לי לנצח, 2 נשיקות במצח. הזוג הבא, בוודאי תרצה לדעת. בוודאי. מה דעתך על סיגל ויבגני? יבגני? אנחנו הזוג שהלך הכי מאוחר, ואם כבר, אנחנו עברנו פה דרך מאוד ארוכה, ורק על זה מגיע לנו לחזור ולהמשיך. מעניין מי יהיה הזוג החמישי. והאחרון. אסף, אני במתח, תגיד. אתה עובד יפה גם עם מתח, מושך את הזמן, אני כבר אומר זאת. מוריה ונמרוד. מוריה ונמרוד, איך אתם מרגישים? מוריה, את מלכה, אני לא יודע איך עשיתי את זה, אבל את מספר 1 בשבילי כמו אדי. אם מוריה מאמינה באלוהים, אז נודה לאל שלנו שנתן למוריה כזה שכל וכזה אוצר מילים. אני מודה לו. פעם היחידות שתשמע את זה ממני. טוב, אסף, אני חושב שלכל אחד מהזוגות היה מגיע לעלות. רגע, אומרים מגיע או מגיע לעלות? לא אכפת לי איך אתה אומר את זה, אני כבר לא מגיע, להפך, אני הולך. אתה הולך? זה הזמן שלי. תודה רבה לאסף השטר. תודה רבה ובהצלחה לכולכם. 4 הזוגות שאסף לא קרא בשמם, לצערי, אתם אומרים שלום, גם לווילה, גם לחלום, לחזור אליה. אני מאחל לכם בהצלחה בהכל, זה הזמן להיפרד משאר החברים שלכם, ואולי גם לאחל להם בהצלחה, אה? אין, זהו. פיניטו לקומדיה. 5 הזוגות שאסף קרא בשמם, אתם ממשיכים אל המשימה הבאה, המשימה הגורלית שתקבע איזה מהזוגות חוזר לווילה ומצטרף אל 3 הזוגות האחרונים רגע לפני הגמר. אנחנו ניפגש מחר במשימה הבאה שלכם. אני משחק איתו הרבה ולא מחובר לחשמל. הוא מתאמן לך בקצה הלשון. זה עצבן אותי, אמרתי יו, אתה חייב להגיד את זה. לא, אבל אני חשבתי על דברים שלא עובדים על חשמל. טוב, מה זה משנה? העיקר עברנו לשלב הבא. זה נכון. אנחנו קיבלנו הזדמנות חזרה, ושיפרנו את ההזדמנות הזאת. עכשיו הסיכוי שלנו 1-5. הסיכויים שלנו יותר גבוהים מ-1-5. ולמה הוא ככה סתם אומר? 1-5. הסיכוי שלנו יותר גדול.
נגיד 90 ל-100. כי אם 5 מתוך 1 זה 100%, אז לפחות שיהיה לנו 95%. אנחנו לא כאלה גרועים. אני הרגשה, היה לי אינטואציה נשית, היום שאנחנו נחזור למשימה. לפחות למשימה מחר, שנוכיח את עצמנו משהו. לא הוכחתי את עצמי מספיק, הרגשתי שאני בזבוז לעם ישראלי, באמת. אם נחזור לווילה, אני ודניאל יכולים להפוך למהפך נדיר. אם זה במראה החיצוני ואם זה בפנימיות שלנו, הוא יותר בחיצוני. נכון, אבל כזה מוזר כזה לחזור. כאילו, אני מרגישה בתוך חלום. כאילו, מה אני קשורה? אף אחד לא זוכר אותנו פה, הם לא יודעים איך קוראים לנו. אולי זה לא נראה ככה, אבל אני מאוד מתרגש מלחזור, מאוד נלהב. בפנים אני מתפוצץ. שיכולה להחזיר אותנו לווילה. וזה לא יעלה על הדעת בכלל שאני לא חוזרת למשחק, נקודה. עוד נגיע לארץ המחר. בוקר טוב, בנות. בוקר טוב. בוקר טוב, בנים. בוקר טוב. אתמול עברתם את השלב הראשון בדרך לזכות בכרטיס הכניסה הנכסף בחזרה לווילה. אבל המשימה היום היא זו שתקבע מי מכם יחזור ומי מכם יעזוב את הווילה, והפעם לתמיד. כאלה משימה גורלית, המשימה של היום סוערת ומסובכת במיוחד. אני לא יודע אם שמתם לב, אבל אנחנו נמצאים בזיכרון יעקב. שיר, את מכירה את זיכרון? שמעתי על המקום הזה, אבל כאילו, מה יש לחפש שם? אף פעם כאילו לא הלכתי לטייל שם או משהו. ויותר גרוע, קניון גם אין שם. אם לא ידעתם, זיכרון היא מקום היסטורי, פסטורלי ומלא פינות קסם. היום אתם תכירו את כולם, ורצוי שכמה שיותר מהר. מיד אני אזניק אתכם למשימת ניווט, שבמהלכה תצטרכו לבצע שלל משימות ב5 תחנות שונות. רק אחרי שתעמדו במשימה, תוכלו להמשיך אל התחנה הבאה, בהסתמך על כתב חידה שיוביל אתכם אליה. כאן יש תקלה. אני וחידות, זה פשוט לא הולך ביחד. כאילו, זה כמו לשים את בריטני ספירס וקריסטינה אגילרה באותו דואט. שימו לב, חברים, לפניכם ערכות שיעזרו לכם להתמצא בזיכרון. יש כאן ספרון שמספר על ההיסטוריה של המקום, ומפה שתעזור לכם לנווט ברחבי המושבה. ואני מקווה מאוד שאתם יודעים לקרוא מפה. אי אפשר להבין למה אומרים לקרוא מפה, כי לקרוא זה לקרוא, ומפה היא בציור, היא לא בקריאה. בערכה מחכה לכם גם העטפה עם כתב החידה לתחנה הראשונה, שבה מחכים לכם 5 כלי רכב שונים, חלקם יעילים וחלקם יעילים פחות. חברים, כדאי לכם להזדרז, ככל שתגיעו מהר יותר, תוכלו לבחור בכלי הרכב היעיל יותר. מוכנים לצאת לדרך? כן. נתראה בקו הסיום. שיהיה לכם בהצלחה. תודה. נו, תראה מה הלחץ, אני לא צריכה לפתוח. אם אתם רוצים להמשיך ולא ברגל, חפשו בית שנראה כמו מבצר בלי דגל. פעם גרה בו משפחה עם מקרר, אבל היום אפשר ללמוד בו שנצח ישראל לא ישקר. אני לא מבינה. מי זה נצח ישראל? למה שהוא לא ישקר? ובכלל, מי קורא לילד שלו נצח? כאילו, איזה שם מפגר זה. אם אתם רוצים להמשיך ולא ברגל, חפשו בית שנראה כמו מבצר בלי דגל. פעם גרה בו משפחה עם מקרר, אבל היום אפשר ללמוד בו שנצח ישראל לא ישקר. נילי. תנסה משהו עם נילי. הנה, בית אהרונסון, מוזיאון נילי. עלינו על זה שאנחנו צריכים להגיע למוזיאון נילי. אני חושבת שיש לי את זה. קדימה, בטח. רשימת רחובות. זה... כאן. הנה, המייסדים. אנחנו כאן. בוא נראה. אבל איזה כיוון? לפה או לפה? לשם אנחנו צריכים ללכת. בוא, מהר, בוא. טוב, מוזיאון נילי, בית אהרונסון. איפה אנחנו עכשיו? רחוב שירותים. יאללה. חייבים להגיע ראשונים כדי לבחור את הכלי רכב המהיר יותר.
יואו, באמת שהתערפתי. הנה, זה, לא? הנה, שם. אני שם לב שסיגל ויבגני דולקים אחרינו. מאיפה נכנסים למקום הזה? אנחנו הגענו ראשונים והכל היה לרשותנו. היו שם חמורים, אופניים של ילדים, קורקינט, אופניים זוגיים, עגלה עם סוס. אולי נעלה על הסוס. חשבתי מה נכון, שיר, אם את תעלי על הסוס, הוא ייתקע בדרך. אם את תלכי באופניים, אתם תיפלו. אם את תעלי על הקורקינט, זה הכי טוב. בואו לכרכרה. יאללה, כרכרה. אפילו לא הסתכלתי על כל שאר כלי הרכב, אמרתי, הנה, הכרכרה מחכה לסינדרלה. כי אני נסיכה אמיתית, ונסיכות אמיתיות רוכבות על כרכרויות אמיתיות. בוא נחשוב לאיפה אנחנו הולכים. למה את סתם רצה? אני כולי בלחץ לרוץ, למצוא את המקום, לפתור את לא יודעת, כולי ככה בלחץ של זמן וזה. למרות כל דבר מה שהוא אומר לי, חכי, אולי נשב, נחשוב מה אנחנו עושים. אני אהיה בקדימה או אתה? אני אהיה בקדימה. הוא צריך לקבל ממני שתי כפות שאני אעיר אותו עד שהוא לא הבן אדם עליו. בוא ניסע על החמורים, נימי. לא, זה הדבר הכי גרוע שיש. למה? הם לא יציבים. אני לא יודעת לרכב על אופניים. וזה לא סתם אופניים, זה אופניים לשתי אנשים. כאילו אם נמרוד עושה טעות, אני נופלת. נימי, אני מפחדת מאופניים. אל תדאגי. כפרה, נימי לאט. נימי טעת. נימי, תסתכל ישר! תן לי רעות, תן לי. הנה בראונסון. הנה מזון, נילי. הנה. נכון? כן. אמא! טוב. מה זה? זה רק מה שנשאר לנו? אמא'לה. מה את מעדיפה? חמור או תלת אופן? תלת אופן של ילדים בני שנתיים, וחמור. החלטנו שאנחנו לוקחים את החמור. חשבנו שכאילו יותר מהיר, יותר... אמרתי, בסדר, אולי ספורטיבי, אז אולי החמור הזה זכה באיזה אולימפיאדה, אני יודעת מה. מה, אני אעלה עליו? מן הסתם, או שאת מעדיפה לסחוב אותו ביד. תעשה לי זה. רגע! ידעתי שלא הגעתי ראשונה, תחכה לי איזה חיפושית. לא, זה בדיחה. כשראיתי את האופניים האלה, אני מאוד נלחצתי. תגיד תודה שזה לא אופניים גדולים שאתה נכון. זה לא שאני לא יודע לרכב על אופניים בכלל, אני יודע לרכב על אופניים, אבל עם גלגלי עזר. ממש הצלחתם להימנע משימוש ברגליים, אבל בתחנה הבאה השתמשו בידיים, לכו בעקבות הנוף היפה לבית שבו הציור מתהווה. בית שבו הציור מתהווה. מה זה? מה זה מתהווה? נוצר. מה לי ולמילים האלה מתהווה? מה, כאילו, בסדר, אני פחות או יותר יודעת את ההקשר. הבית שבו הציור מתהווה. אני אומר משהו עם אמנות. נכון, הציור מתהווה, אתה צודק. אולי יש משהו... זה היה ממש כמו תשבץ. ותשבצים זה הדבר הכי משעמם שאי פעם פתרתי, ואני אף פעם לא פותרת תשבצים. ללכת בעקבות הנוף היפה. רחוב יפה נוף? הנוף היפה. הנה, הנוף היפה, יפה נוף. כן, זה קשור. אני חושבת שאני פחות חכמה בחוכמה של מדעית ולחשוב וחשיבות, אבל אני יותר חכמה בחוכמת חיים. ישר עכשיו? כן, ישר. לפעמים זה אפילו יותר חכם. הנה, יפה נוב. לפה. איפה זה לפה? להרצל, בהרצל ימינה. הרצל. זה עם הזקן. ויקטור! תן לי קצת. נו, ויקטור, זה ירידה! יואי, זה יותר מהר, אני אפול. אתה לא תיפול! לא, יש פה עקומה. אין פה עקומה! הלב שלי דופק, זה מסוכן, כאילו. אני רואה את הכביש שטס לכיוון שלי, זה ממש מפחיד. לאט! לא, רגע, אני לא עציבה. אמא! למה עושה את הקולות האלה, דניאל? הוא מעביר הילוך! וואי, אני מפחדת. באמת שראיתי את המוות, אמרתי, זהו, בדוק אני נופלת ממנו, בדוק. ישר! וואי!
יודעת, הוא דפוק ככה. הוא לא מבין עברית! שנל! לא, דניאל, אל תעצבן אותי. אין צווי, 3, 4. דניאל, אם תדבר איתו גרמנית, עכשיו הוא יברח לי, נו! גרמנית זה שפה מצוינת לפקודות, בעיקר לחמור. את רואה? התחלת לדבר גרמנית, תפס קצב. לא, רגע, ישר. הולט! לא מספיק שהחמור לא ממושמע, גם דניאל לא ממושמע. אוי, הוא הולך! לא, אנחנו נכנסים לבית של מישהו. רוורס. או. יש פה דגל! בחיים לא חשבתי שאני אתרגש בצורה כזאת לראות דגל. היי. יבגני. נעים מאוד. נעים מאוד, יגאל. היי. זה שלי. וואו. נעים מאוד. יודעת מה המשימה שלכם? כן. המשימה שלכם עכשיו זה ציור. היינו צריכים לבחור אחד מאיתנו שיצייר את השני. אחד המבחנים זה להוציא משהו מהאופי שלה בציור, כי זאת ההזדמנות בעצם להתבונן בצורה שאנחנו לא רגילים להתבונן. ברור שהוא יצייר אותי. אז כל אני לא צריכה להתאמץ פה, בשביל מה שתפגני שהוא יתאמץ. דבר שני, דבר שכזה יפה צריך לצייר. את צריכה לשבת ולהיות שלווה, תשני עליו שלווה. אני תמיד כושה, אני לא שלווה. נכון, יבגני? נכון. סיגל. טוב, סליחה, אני מתרגשת לו את האנרגיות. אני לא יכולה בלחץ של תחרות. והיא כולה. נשמתי. קודם כל תיקח 3 נשימות עמוקות. טוב, מה? יאללה, אני רוצה להתקדם. הנה, הגענו, ראובן. ואז מרחוק אנחנו רואים סוף סוף את הדגל הנחשף. זה מראה מלבב. קודם כל רואים שהוא מישהו חכם, כי לפי המבטים שלו. המצב לא נקלעתי בו, אני צריך לשבת כמודל לשיר. בעוד פורטרט העירום של הציירת מוצג לראווה מולי, היה מבלבל למדי. אצל ראובן הכל בטקט, מפני שהתווי פנים הם נורא בטקט, אין לו דברים מוגזמים, אין לו דברים נורא מכוערים, הוא כאילו, הכל בטקט. קצת הרבה. זה היה הכי קטן אמיתי תמיד. אהוב ליבי מצייר אותי. אני יושבת שם שקועה בו, מה יותר מזה, באמת, ממש טיטניק אחד לאחד. דווקא פרה עליך שאני לא אראה כמו זה, תפילים לי. את נראית יותר גרוע כנראה. איי. אנחנו בעקבות הנוף היפה. נימי נראה לי בטוח שזה יפה נוף. לא. אמרתי לנימי, תראה, רשום פה יפה נוף. אולי זה הרחוב הזה. הוא אומר לי, לא, נראה לך מה פתאום. כאילו הוא פקפק בי. אני רוצה להיכנס שני הפניות שמאלה. איזה פניות שמאלה? אבל אם אנחנו נלך לצד השני וזה לא זה ונחזור לכאן עוד... אבל אין מצב שזה לא זה. מאמה, בוא נעשה את זה. לאן? כאן, חצי דקה. נמרוד פקפק בי. לא שאני כזאתי, כאילו, לא חכמה, אבל כאילו לא שאני כזאתי יודעת לפתור חידות. אבל עדיין, מה? זה לא קל. תודה רבה. במוריה לא מפקפקים. מי שמפקפק יקבל פקפוקים. סגל, אל תרגיע אותי, לא היה לי מחק. אני מבקש, אין לי ציוד פה נורמלי. תקבלי התקף לב. ברור, את יודעת לסבא. זה גרגמל! האמת, זה נראה מפחיד בסוף, אני יודע. לפחות זה גביני! זאת המשימה הבאה שלכם, צאו לדרך. תודה רבה. איפה הכרכרה? אני יוצאת החוצה, והכרכרה לא שם. מה, חנינו באדום לבן? הבנתי, הכרכרה הייתה רק לחלק הראשון. מה, עכשיו ברגל? עכשיו לרוץ ברגל. אני שונאת ללכת ברגל, שונאת. חשבתם שלכם לא קל? אין לכם מושג מה זה קשיים, רק תחשבו מה עבר על אלה שהגיעו לכאן ראשונים. מוזיאון משהו היה פה. עלייה ראשונה! מוזיאון עלייה ראשונה! נכון, איזה חכם! יאללה, בוא. מה אתה אומר? יפה? למרות שקצת דומה להיטלר, אבל... צאו לדרך. אוקיי, תודה. יאללה. מה קורה? בוא, ויקטור, אנחנו במצב טוב, בוא. זה היה קשה לשבת באופניים האלה, כי קו... לא משנה, קו הטוסיק. ויקטור, הגענו.
הגענו. שלום. מצאנו את המקום, והייתה שם איזה ציירת, ואז היא אמרה לי שאני צריכה לצייר את ויקטור. מה את רוצה מהחיים שלי? לא ציירתי מהגן. הפה זה אחד הדברים שהכי מביעים, ויש לו כאלה שפתיים לוויקטור, יפות וחושניות כאלה, אז הייתי מדגישה אותם. הציירת מחמיאה לתווי פנים שלי, ורואים שהיא מבינה בזה. והיא גם נראית מאוד יפה, מאוד יפה, ומאוד כוסית. אף פעם לא ישבתי חצי שעה והסתכלתי לו בפנים, כי פתאום כאילו ראיתי בו דברים אחרים. ראיתי בו את הבן אדם שבו. אני חייבת להגיד לך שזה מפתיע, את מסתכלת. מנסה לראות מי הוא שם באמת. נכון. הוא רגיש, הוא ביישן. שהוא בן אדם, לא יודעת, בן אדם אוהב, אני לא יודעת איך להגיד את זה. כן? זו תחושה מאוד מאוד טובה. כאילו, אולי תחושה של פתאום אני חשוב למישהו, לא רק לאמא שלי, וזה נפלא, כאילו, באמת. אני מתרגש. נשמע מה טוב. ויקטור, זה דומה לך קצת? קצת, בטח, כן. בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. תודה לך. הנה, אני מהדגל! בסוף נזכר שאני צדקתי. מה אני יכול להגיד? טעיתי. זה די מילה מחוץ לקסיקון אצלי, אבל כן טעיתי. מה שחשוב זה למצוא דברים שמאפיינים אותו ולהביע אותם בציור. בצבע, בקו, בכתב. מה, זה פילוסופיה או ציור עכשיו? ובכלל, למה אני צריכה לצייר אותו? צלמת באייפון, יש לי את הבן אדם, עם התכונות, עם הכל, מה שהיא רוצה. איפה זה מוזיאון העלייה הראשונה? אנחנו צריכים רחוב הציון. איפה זה רחוב הציון? למה אין פה שלטים? את רואה פה עוד פניות? אנחנו צריכים לשם, רחוב הציון. בואי לשם. יבגני, שלא יחטפו אותם. כן, מאוד יפה, דווקא אהבתי את זה. כן? והפאות, במיוחד התלהבתי מהפאות. זה המשימה הבאה שלכם. בהצלחה. תודה. תודה. בואו, אני ונמרוד יוצאים החוצה מהבית שלה. רצים, לא משנה לאן, רצים, עולים למעלה. הנה השלט על הדגל! אני רואה. סוף סוף, בשעה טובה ומוצלחת הגענו ליפה נוף. וואי, איזה הקלה. וואי. אני וחמור, אנחנו לא חברים טובים. לא ראיתי חיה יותר טיפשה ממנה. נגמר לי העיפרון מעובדה כאן. יצא לי ציור מאוד דומה, דניאל. זה נראה כמו גוש שיער, אבל ככה דניאל נראה. אני רוצה שכל פעם שהוא יסתכל על התמונה, הוא זכר בעצמו. עד כמה הוא צריך להשתנות. משימה הבאה. תודה רבה. ויקטור, אתה יכול לרוץ? לא. למה? קשה לי. את כבדה? לא, בסדר. את כבדה, אבל בסדר. בתור זוג, אני וסיוון, היה איזשהו חוצץ בינינו, ופה פתאום אני מרגיש שהדבר הזה נעלם. איזה שיר אתה אוהב? לא, אני אגיד, את תצחקי, וזה... לא, אני לא אצחק, תגיד. סתם, אני אוהב, כאן נולדתי, וכאלה שלא נולדתי כאן. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי, בשתי ידיי. כאן גם אתה איתי וגם כואבת ידידיי. ושנים אלפיים סופרים סודי. הרגשתי קרובה אליו, הרגשתי כאילו אהבה אליו. פשוט אני אוהבת את הבן אדם הזה, אז חיבקתי אותו ושרתי איתו. אנחנו מחזיקים ידיים, וזה נותן לי תחושה שאנחנו ממש כמו זוג אמיתי, כי אחד מהדברים שמאפיינים זוג זה מגע אמיתי של ידיים, של כאילו מגע גוף. אם אנחנו עולים לחצי גמר, אנחנו עולים. אני פותחת בגז משאירה למישהי אבק מאחוריי. אנחנו נורא רוצים לנצח, נורא רוצים לחזור לווילה, בשביל לחדש את הקשר, במיוחד שעכשיו הקשר הזה הוא חזק. יאללה, ירידה רצים? יאללה. אימא'לה, יבגני, לא מוצא אותנו לארצה. נכנסים. פתאום מצאנו את עצמנו בתוך יער, מסתובבים, מנסים לחפש את הפאקינג מוזיאון הזה. אתה רואה? אנחנו צריכים לשם. לא, אתה רואה? אנחנו לא הולכים איתו. בוא נלך דרך כביש, אולי. ממש כמו עמי ותמי, עוד שנייה המחשבה קופצת על מהסטיחים. זה היה מלחיץ בטירוף. צריך לחזור אחורה. מה, חזרה? כל הדרך חזרה? כן. מוזיאון העלייה הראשונה. יש, הגענו.
מה זה העלייה הראשונה? אולי זה אלה שעלו פעם אחת, והעלייה השנייה זה אלה שעלו פעמיים? אהוי! יש. יש כאן משהו שקשור אלינו. בוא נראה. צפו בסרטון ההדרכה של המוזיאון וגלו את אחד השירים שמאפיין את תקופת העלייה הראשונה. צאו לרחוב, לבושים בבגדי התקופה, שכנעו 5 אנשים לשיר אותו איתכם. זה הולך להיות כיף. מה כיף, רובן? זה ברוסית, נו רובן. העולים, שהיה להם משעמם, הם המציאו שיר. זה מזכיר את השפה של שייקספיר. יאללה. בוא נלך להביא אנשים. בחיים שלי לא הייתי כל כך שמחה לראות מוזיאון. יאללה, רוצה. בא להצטרף אלינו לשירה. אני בחיים לא פונה לאנשים, האנשים פונים אליי. כאילו, אני לא רגילה. אני ליידי. אתם רוצים להצטרף לנו לרגע לשיר? אני אוהב לשיר. לא יודעת כמה אני אצליח לשכנע אנשים אחרים לשיר. רבקה ומשה. הכי הרגשתי איזה דודה משנות לא יודעת, משנות העלייה. לא כרגע יודעת איזה שנים מדובר. חושו אחים. לא הוואי, חצות את הכל, כאילו... אם יפה אז מרים. אל ארץ אבותינו. בארץ הכוחה ושלטון הזרוע. שנזכור את זה בעל פה? בוא רגע, ביאללה, חכו שנייה, אנחנו כבר בוא תקרא לה. איפה אתה? זה היה בלגן אדיר. שכנעתי מישהו אחד, בזמן שעברתי להבא הוא כבר נכנע. סליחה, אנחנו צריכים עזרה בבקשה. שלושתכם בבקשה. אנחנו צריכים להעמיד 5 אנשים לשיר שיר קטן. 4 שורות. גם אתה. יש פה בני אדם חיים. סליחה, יכולים לעזור לנו? הנה, בדיוק 5. ואז מצאנו איזה 5 אנשים ליד בית קפה. חושו, אחים, חושו, נרים פעמנו. עכשיו אתם. חושו, אחים, חושו. אוקיי, רגע, אתם מתבלבלתם. שנייה. איך רואים שאני עובדת עם ילדים, יאללה, ממש, כאילו זה פשוט נשפך ממני. תודה לכם! תודה! אוהבים אתכם! בהצלחה בבית ספר. חושו אחים חושו, נרים פעמנו. חושו אחים תושו, לארץ אבותינו. כל הכבוד. אתם אנשים מדהימים. בהצלחה. תמיד סדר לפגוש כאלה אנשים. הייתה לי הרגשה לא טובה. כאילו אנחנו הולכים, ואנחנו עושים את המשימות שלנו. ואין זכר לאף אחד, לאף זוג, כאילו. ממש לא רחוק מכאן נמצא מקום ובו יש גן. אפשר לפגוש בו גנן, ומי שלא מוצא, שפן. החידה זה... רגע, מי? החווה חקלאית. ערוגות רבקה, על 2 גידולים חקלאיים ופינת חי, שזה בטח זה. אני לא אוהב את זה. זה של נשים. זה של נשים? לא נראה לי. זה של נשים. זה של נשים? תקשיב, אני אומר לך שזה של נשים, מה תשגע אותי? מה זה, ברוסיה המוזיאונים יותר מפוארים. הנה, תשים את זה, אני מזה. בול עליך, בול, תפו. תני את זה, אני דווקא אוהב את זה. זה לנשים! זה לא לנשים! זה לנשים! כמה שאני אהיה עדינה, אני רודד בו ביפה וברגוע, הוא לא קולט, נמרוד עקשן. זה מה לעשות, צריך קצת להרים את הקול, ככה הוא מבין. כן, אתה נראה טוב. חושו, אחים, חושו! נרים פעמנו. אם זה היה מקובל באופנה, אז הייתי הולך עם הבגדים האלה. זה נראה טוב עליי. כאילו, הוא עושה לי סוג של מייקאובר. נו, בוא איתי. בואי, גברתי. אדוני, בוא גם אתה. איך אני לא בת 5 אנשים? שישירו איתי ביחד, הכי פדיחות בארץ. מילא זה היה בעיר שלי, הייתי עושה סטלבט, זורמת עם אנשים. אבל פה אני גם לא יודעת אם הם זורמים או לא. נמוד, תשאירי איתנו. גם אני לא יודעת לשיר. צריכה 5 אנשים. לשיר שיר קטן. זה אומר אתכם. שיר של ימי הביניים. זה ימי הביניים. חושו, אחים, חושו, ארץ... לא. חושו אחים חושו, לארץ אורתנו. חושו, אחים, חושו, נרים פעמנו. חושו אחים חושו, בארץ אורתנו. תודה רבה לכם.
אתם מקסימים. הנה השביל, הנה פה זה השביל, ואז חוצים לשם, ראובן. זה השביל? כן. ראובן ואני משלימים אחד את השני כמו שמן ומים. כמו אש וקרח. איזה יפה פה אבל, נכון? זה נראה כזה כמו יער, כמו בסרטים כזה. ראובן, תראה איזה פרחים יפים! עומדים, כן. אני קוטפת. מוגנים. מה אכפת לי מוגנים? מה זה השטויות האלה? לא, אני קוטפת אותם, בא לי. מה זה מוגנים? מי מגן על הפרח הזה? מה יקרה אם אני אקטוף? יהרגו אותי? הנה, הגענו. אני מקווה שהגענו, אנחנו נראים כאילו אנחנו נכנסים לחצר הפרטית של מישהו. אתה בטוח שזה יקרה? תשמעי, הגענו למקום די אפל והבש שלא נראה שיש בו ציוויליזציה. בואו ניכנס, מה יקרה? ניכנס. נבדוק אם זה כאן. וזה נראה מקום די מוזנח. לא נורא, אני לא מפחד. אתה מפחד? לא, משהו לא הגיוני. שביל אחד בלבד מתוך היער הזה. לא יכולנו לטעות בשביל. בוא'נה, מלחיץ פה קצת. אתה בטוח? אתה רואה משהו? אני כל הזמן הולכת לאיבוד. מה אני אעשה עכשיו? אני רוצה הביתה. זה גם מלחיץ, תראה, זה נטור. נכנסנו לתוך בניין חשוך. אין שם לא חתול, לא כלב, לא בן אדם. איזה מלחיץ פה. חשבתי שאני נמצאת בתוך סרט אימה. אימא'לה! אנחנו מגיעים לחווה ומסתבר שהמטרה שלי זה לתפוס תרנגול ולהכניס לכלוב. איך? אני לא רוצה אפילו לחשוב כמה חיידקים כרגע נמצאים פה בתוך כל הדבר הזה. יופי, כל הכבוד, פס, סיקים. אני מריח, ימינה. נלך לפי הריח שלי. אחרי השפנים. ריח החווה? יואו, איזה כיף, חיות. אני מת על חיות. חתול תעבור על ידי, אני אקרא לה ואחבק אותה ומחוץ אותה. טוב, אני אתפוס ואתה תפתח לי את ה... ראובן, בוא תעזור לי. תפוס, אל תפחד. יש חידה, מה היה קודם, הביצה או התרנגולת? עד היום אני בבעיה. לחשוב ככה, שהביצה יוצא אפרוח, והאפרוח הוא תרנגולת. אבל בלי התרנגולת אין ביצה, אז איך יש ביצה? הזוי. תפוס אותו כבר. כן, תפוס אותו. אני לא מסתדרת עם חיות, אני לא מסתדרת. איפה? שיר מימין, את באה לה מימין. הנה בפינה, את באה לה מימין, את באה מימין. קח אותו. לא, את עוצרת אותו, את צריכה לעצור אותו. דה פאק. אימא'לה. לא יכול. חכה ביבגני. הוא היה בידיים שלך. התרנגול שרדפתי אחריו, הוא נראה שם כזה הכי גדול, הכי עצבני כזה. כאילו, מסתכל עליך בקטע, בוא לפה, אני נמשך אותך עכשיו. קיצור, תרנגול ארס. אל תפחד, תפוס אותו, תן לו בראש. איפה תן בראש? מה נתן לו בראש? מעולה. לא תפתח לו את הכלום. לא קשה. מחר אני אקבל שפעת, נשמעת לכם. בא לי להקיא מרוב הגול. מה? הבא בתור, הבריטים עזבו, הבת שרד, והיום לא גר בו אף אחד. איך תמצאו אותו ללא חצים? אולי לפי צמרות העצים, שיובילו אתכם אל קו הסיום, ואולי תהיו המנצחים. בקיצור, זה, אחוזת לנגה. נראה לי כן. איפה המפה? איפה היא? שאלה טובה, הבאתי לך הכל כשתפסתי את התרנגול. סיגל? תקלה. המפה פשוט לא הייתה שם. כשנכנסנו משם, אתה לא הבאת לי את המפה. אני אהיה עם המפה, הוא צריך להיות עם המפה. מה אני אעשה עם המפה? למה אני יודעת איך לקרוא אותה? אוי,
תרנגול, אכל אותה. יש מצב. איך איבדנו את המפה? אין לנו מושג איך איבדנו. אנחנו בדרך לקו הסיום, ואין לנו מושג איך להגיע לשם, שזה מבאס. חבל על הזמן. יאללה, אולי היא נפלה בדרך, בואי נחפש. תחסום אותי. תביא אותו שוב לפה. הוא ישלח אותי. הוא לא... הוא נוקח? נו, רובן, מהר, סיגל ויבגני סיימו. נו, תפס, כן, חזק, תפס, רות. רובן. זרוק. יופי, סגור, מהר. הבריטים עזבו, הבית שרד, אבל היום לא גר בו אף אחד. איך תמצאו אותו ללא חיצים? אולי לפי צמרות העצים. משהו שהיה קשור למנדט הבריטי? צריך למצוא בניין, אני חושב בניין נטוש של המנדט הבריטי. אוקיי. הרמז האחרון בידינו. זה הסוף. רק צריך להבין איפה הסוף. וזה קצת בעייתי. מה זה אנה פרנק? אנה פרנק הייתה נערה שנהרגה בשואה וכתבה את הרומן. לא הייתי מאמינה שבן אדם יהפוך לסלבריטי בגלל שהוא כותב יומן. איזה פדיחות זה לכתוב ביומן ואחר כך מישהו מוצא לך את היומן. הוא גלה את כל הסודות שלך. אני לא אכתוב באף מקום. והנה הם צמרות העצים. נכון, הברוש. מגיעות לבית דניאל? אני אומר רצים לבית דניאל. יאללה, בוא נראה. איפה הכרכרה? איפה הסוס? איפה הזוהר? בוא. זהו. אני לא רוצה לתפוס אותו, אני... יכול לגעת בנו, מה זה? איפה יכלה ליפול? הפאקינג מפה. הפאקינג הדבר שבלעדיו אנחנו לא יכולים להמשיך לשום מקום. את רואה מפה? לא. בואי. פה בשיחים אולי איפשהו נפלה. זה מה הולך פה? משהו. הנה. רואה? הנה. מצאת? כן, בוא. יאי. וואו, יופי. אוקיי, עכשיו זה לא. זה בעצם קו הסיום. אין עוד משימות. חשבי שהסתיק אותנו? לא נראה לי. אני אומרת יואו, נראה לי שאנחנו אחרונים. יואו, יבגני, אם אנחנו אחרונים בכלל? אין מצב. אני לא מאמין שאנחנו אחרונים. נגיע להרצל דרך הגרנות, ואז אולי נצליח להגיע. שמאלה? נקווה בינתיים ששמאלה. ממש רציתי לחזור לווילה, וכבר ראיתי את הסוף. במיוחד כשחשבתי שאנחנו ראשונים במרוץ, זה עוד יותר עודד. אין לי כוח יותר. בואי. את יכולה, את חזקה. יאללה, בואי. זה קשה, זה לא פשוט. כאילו יום שלם על הרגליים, וכבר שנינו עייפים. לא נשאר הרבה. תהי חזקה. השם שהיה איתנו דחף אותנו כבר, היינו כל כך מותשים והגוף כל כך כאב כבר, לא יכולנו. זהו, עכשיו אנחנו ראש בראש מול סיגל ויבגני. אמרתי לעצמי, שיר, את יכולה עוד להתמודד, את יכולה עוד להילחם על משהו. אז תעשי את זה. אני חושבת שאני ורובן יכולים להגיע לגמר. בכל זאת, הגענו נורא רחוק במשחק. באמת חושב שמגיע לנו לחזור ולהמשיך ולחוות את החוויה הזאת עד הסוף. אני רוצה לחזור, כאילו לא אכפת לי מכלום. סיגל ויבגני. אמא, הלב שלי חלש כבר, זהו. וואו. לא רוצה לשמוע. מן הסתם מאוד קיוויתי, שאנחנו נהיה ראשונים, אבל בפועל חששתי כבר מרוב שלא ראינו אף אחד שכנראה יעקפו אותנו. אחי, כל מה שרתנו. סיגל ויבגני. הגעתם ראשונים אל קו הסיום!
את המשימה, זה אומר שהרווחתם את כרטיס הכניסה הנחשף בחזרה לווילה, והבטחתם לעצמכם מקום בחצי הגמר. איך ההרגשה? כזה להרגיש בעננים זה שמחה והקלה והכל ביחד, וזה יש, כאילו ממש יש כזה. טוב, סיגל יבגני, ברכות. תודה רבה. אני שמח בשבילכם. תודה. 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 עכשיו זה באמת כאילו נתנו לך עוד הזדמנות להמשיך ולהגיע כמה שיותר רחוק, ואולי גם להגיע לגמר. We are back. שיר וראובן, הייתם קרובים, הייתם מאוד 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 קרובים, אבל לא הצלחתם לסיים ראשונים, אני מצטער. ממש רציתי לחזור לווילה, ואז הדלתות נסגרו על האף ברגע האחרון. זה חבל, אבל עשינו את המשימה הכי טוב שיכולנו. רצנו הכי מהר שיכולנו. שיר, את מאוכזבת? קצת, כן. אני מאחל לכם בהצלחה מפה עד להודעה חדשה. תודה לך. ביי. תודה. לא חוזרים לווילה, חוזרים הביתה. התבאסתי כי רציתי נורא לחזור, אבל לא נורא. הרגשתי נורא שיתוף פעולה עם ראובן, כי בילאתי איתו זמן, והוא תמך בי ועזר לי ואני עזרתי לו, וזה היה משימה של שניים, וזה היה כאילו ביחד. ערב טוב בנות. ערב טוב בנים. ערב טוב. רגע, חסר לי פה זוג. מי חסר? סיוון וויקטור. טוב, סיוון וויקטור, הצטרפו אלינו. כן, אני בכלל שריחמתי עליהם. כאילו שניהם עבר למלחמת העולם שלי שלא יודעת מה. טוב, חברים, כולכם הגעתם לתחנה האחרונה, רק על זה מגיעות לכם מחיאות כפיים. עברתם היום מסלול לא קל, הקרב היה צמוד לרגעים, אבל יש לנו מנצחים, יבגני וסיגל. סיגל, יבגני, איך היה? וואו. בחיים שלי לא עשיתי כושר כזה, אין דברים. כי לא ידעתי שיש בי את הכוחות האלה. ומה החזיק אותך בסופו של דבר? יבגני! פעליו. אני חושב שהגיע הזמן לעבור צעד לשלושת הזוגות האחרים. קדימה. זהו, חזרנו את אותו הרביעייה. רביעייה חזקה שבאמת מגיע לכל אחד מאיתנו להיות בגמר. שאר הזוגות, הפגנתם רוח ספורטיבית, אבל אני נאלץ להיפרד מכם, והפעם לתמיד. זה מה הכי קשה שעשיתי בחיים שלי. הייתה חוויה, ועברתי את זה עם נמרוד, ואחרי שלא הייתי איתו כל כך הרבה זמן, אז כאילו עוד פעם לחזור להיות איתו, אז זה כן כאילו איפשהו עשה לי כיף. הייתי מאוד מאוכזב. רצינו להיכנס לווילה, רצינו לחדש את מה שהושג באמצע. אבל קיבלתי המון מהיום הזה. באמת כאילו הרגשתי שאנחנו יוצאים לדרך חדשה. שיהיה לכם בהצלחה, אני מקווה שאת המשך השינוי תעשו בלעדינו. ביי! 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 סיגל ויבגני, שירלי ומייקל, דלית ושחר, משי ואדי, אתם ארבעת הזוגות של חצי הגמר. מעכשיו כל דבר שתעשו, כל משימה שתעשו, יהיו גורליים וישפיעו על הסיכוי שלכם להגיע אל הגמר הנכסף. עשיתם דרך ארוכה, ולא כדאי לכם עכשיו להוריד את הרגל מהדוושה, אנחנו רגע לפני הגמר. כל פרק אני אומרת, הנה, אנחנו בגמר, שלישיית גמר, עוד זוג מצטרף לנו, אחר כך הוא יורד, והנה אני בגמר, והנה ניצחתי ואני מוגנת ואני בגמר. ובסוף אני לא בגמר, אז מתי אני כן אהיה בגמר? חצי הגמר הראשון יתקיים כבר מחר. אני לא רוצה למסור לכם יותר מדי פרטים על המשימה של מחר, אני רק יכול להגיד לכם שתצטרכו להתמודד עם הרבה מאוד פחדים. ואתם תצטרכו לדעת פרטים מאוד מאוד חשובים אחד על השני. בקיצור, שיהיה לכם בהצלחה, אנחנו נתראה מחר במשימה שלכם. להתראות. בפרק הבא של היפה והחנון, שלב חצי הגמר יוצא לדרך. אני כבר מרגישה צמרמורות, פחד בלב. שתי משימות גורליות במיוחד. איך קוראים למורה שיבגני הכי אהב בתיכון? ועל כל טעות קטנה, יואו, יהרוג אותי. הם ישלמו. אמא, אמא.
ביוקר. יבגני, אתה חי? אין לי שיווי משקל. די, חלאס, אני צריך להיהרג בשביל תוכנית. שירלי, את בסדר? הפעם יש לי הכרזה קצת שונה. מה? תגיד לי, פיני, אתה אמיתי? זה בלתי נתפס, מה הולך פה? הערב ביפה והחנון. אני רוצה לחזור כאילו לארבע הגדולים, לפיינל פור. יש לי תחושה קלה של דז'ה וו, גם לכם? אוקיי, עכשיו זה הזמן לרוץ. אני רוצה לחזור. כאילו, לא אכפת לי מכלום. הגעתם ראשונים אל קו הסיום! מיד ביפה והחנון. אני לא יודעת לכמה אופניים. וזה לא סתם אופניים, זה אופניים לשתי אנשים. כאילו אם נמרוד עושה טעות, אני נופלת. אמא! כפר, אני מלאט. מי מתאהב? מימי, סתכל ישר! מיד ביפה והחנון. לא, משהו לא הגיוני. בוא'נה, מלחיץ פה קצת. נכנסתי לתוך בניין חשוך. אין שם לא חתול, לא כלב, לא בן אדם. איזה מלחיץ פה. חשבתי שאני נמצאת בתוך סרט אימה. אימא'לה!
מיד ביפה והחנון. זה קשה, זה לא פשוט, כאילו יום שלם על הרגליים, וכבר שנינו עייפים. לא נשאר הרבה. אמרתי לעצמי, שיר, את יכולה עוד להתמודד, את יכולה עוד להילחם על משהו. אז תעשי את זה.